שלום רב לכם, אנחנו כאן משום שהקונגרס הציוני לנוער ה-32 בסימן קום והתאהב הארץ נפתח ממש בעוד דקות אחדות כאן בנצרת עילית. מה הזמן מסמן לי? זה הכל שריות של החיים. יצרנו מסורת מאוד יפה, מאוד מרגשת, של נוער בישראל יוצר הכל ובא ליומיים להתעסק בנושאים ציוניים לאומיים. ואם אנחנו מדברים על הקשר לארץ ועל החיבור של נוער ובכלל אזרחים לארץ, אז אנחנו מגיעים לגליל. אולי יצא יותר, להתחיל קצת למעלה, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רע. ברוכים הבאים למועצה האזורית עמק יזרעאל, מחיאות כפיים. הציונות לא נגמרה. אנחנו ממשיכים ומסתכלים פה בעמק יזרעאל על 100 השנים הבאות. אנחנו נמצאים על רכס טורן בגליל התחתון. החבר'ה שהגיעו היום בונים טרסות, מסקלים אבנים, באמת עוזרים לפיתוח של השטח. בעצם הילדים קצת חוזרים לשורשים, קצת חוזרים למקורות, אם זה בנייה חקלאית, אם זה קצת להתעסק באדמה, משהו שהנוער שלנו היום קצת שכח. אולי יצא יותר, להתחיל קצת למעלה, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רע. שלום וברוכים הבאים למאות בני הנוער שהגיעו לקונגרס הציוני ה-32 לנוער בישראל, כאן בנצרת עילית. אנחנו שמחים לארח אתכם כאן בעיר המחוז, בירת הגליל, העיר היפה ביותר שאני מכיר, ואתם יודעים שאני אובייקטיבי, נצרת עילית. הקונגרס הזה, כאן בנצרת עילית, בגליל, הוא שלמות מוסרית, הוא שלמות ערכית. אשרינו שיש לנו נוער כזה. מהקונגרס הזה יצא שכל אחד מכן יקבל את ההחלטה, אני אוהב את המולדת הזאת, אני אשרת אותה ואעשה הכל למענה, כי זאת היא הציונות בימינו, וכך נבטיח את המדינה הזו לנצח נצחים. הם כן פה. הם לא פה. הם כן פה. הם לא פה. הם פה. אתה סתם ילדותי עכשיו, נו באמת. אבל הם פה, והם עשו בדיוק כמוני. ההורים שלכם יכולים להיות גאים בכם, אנחנו גאים בכם, ואתם צריכים לעשות רק דבר אחד, לחלום ולהאמין, כי אתם תובילו את מדינת ישראל. יישר כוח גדול. אתם, דור העתיד שלנו, מהשורה השנייה ומעלה, יושבים פה מנהיגי העתיד של העם היהודי. שלא מפחדים להמשיך ולדבר במילים הגסות של אהבת הארץ, אהבת העם, אהבת המולדת, שליחות וציונות. לא רציתי ללמד, לא ניסיתי להטיב, לא חיפשתי לפקד וגם לא להיות עדיף. באו ילדים מכל הארץ ויש משהו אחד שמאחד אותם כאילו, וזה שכולם ציונים, וזה לא משנה מאיזה רקע הם פוליטי או דתי או חילוני הם באים בבית, זה ממש, הם יודעים שזה הארץ שלהם. סך הכל רציתי לטפטף טיפה, כי טיפה עוד טיפה עוד טיפה עוד טיפה תהיינה לים. לוקחים את זה כמובן מאליו את הציונות ואת זה שאנחנו כאן, ואני חושבת שהקונגרס הזה הוא ממש טוב, ממש עזר, שנדע בעצם מה הציונות, מה זה אומר. סך הכל רציתי לטפטף טיפה, כי טיפה עוד טיפה עוד טיפה עוד טיפה תהיינה לים. סך הכל רציתי לטפטף טיפה, כי טיפה עוד טיפה עוד טיפה עוד טיפה תהיינה לים. חבר'ה, אני שמחה להציג בפניכם את הרכב הג'אז של נצרת עילית. צה"ל מחכה לכולכם.
לכל אחד ואחת מכם מצפה תפקיד משמעותי. באמצעות השירות הצבאי תוכלו גם להתאהב שוב ושוב בארץ ישראל הכל כך יקרה לליבנו, על נופיה ועל אנשיה. הנה הוא שומע את המנגינה, מתחבר כמו אוטומט לזרם, תת החשמל, אתה נשאר דומה כמו אבן נער. קודם כל צריך להבין, אהבת הארץ צריכה להתבטא במעשים ולא רק במילים. ביומיים האלה דיברנו, מעכשיו והלאה, מעשים, תודה. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים.